לפעמים אני שואל את עצמי, לאן אנחנו יכולים להגיע עם האלימות? איך ללכת על השביל הנכון בלי לעשות טעות? להתחיל לגדול ולפרוח מהכמל למצב נפשי מצוין, להתכונן, לחשב צעדים, סיכויים מראש, בלי לתרץ תירוצים ולא לחשוש. אני רוצה להתחיל בכמה מילים שיכנסו לכם לנשמה, ללב בפנים, בלי יותר מדי יכולת להגזים, אבל כדאי יותר נכון להפנים. זה קורה תמיד במשפחה שמתחילים במשחק ונגמר בקטטה, יותר מדי רע על הנשמה לאמא שבוכה עוד אמא. פגעו הקשות האלה שחטף תשות, עם כל הסימנים הוא עכשיו בוכה ימים, עם כל החרטות והדרמה במשפחה. לא פלא שאין נמצאים באכזבה, שפל ודמעה, שקט ודממה. שאבא שכור נכנס לחדר עם החגורה, מתחיל באלימות, אגרופים ובעיטות, והילד במבוכה לא יודע מה לעשות. האלימות במשפחה צריכה להיפסק, חייבים להפסיק לפני שנתרסק. כמה פעמים צריכים להתפלל כדי להפסיק את הצער בישראל? האלימות במשפחה צריכה להיפסק, חייבים להפסיק לפני שנתרסק. כמה פעמים צריכים להתפלל כדי להפסיק את הצער בישראל? שוב אותם ימים קשים ולילות שלא ישכחו לעולמים אותם המשפחות. שבר לב גורם כאב לב עצום, ממש מאותו לילה קדום. מוקף בהרבה אשמה ופחדים, לא יכול להסתכל בעיניים של אנשים, רק הולך ונכחד כאילו לא היה. הדמעות זולגות בגלל ההלוויה, אפר ועבר ועכשיו הוא נדלק, אי אפשר לחזור אחורה, הכל כבר נדפק. חבל שאבא לא יכל לעצור את הזמן, לא לגרום לבן שלו להפוך לקורבן. בעצם מחשבות שמרחיבות לנשמה, בעצם הבדידות שהעם מרגיש חסר תקווה. הבן שהלך עם העצובה ובגלל האלימות המשפחה התפרקה. האלימות במשפחה צריכה להיפסק, חייבים להפסיק לפני שנתרסק. כמה פעמים צריכים להתפלל כדי להפסיק את הצער בישראל? האלימות במשפחה צריכה להיפסק, חייבים להפסיק לפני שנתרסק. כמה פעמים צריכים להתפלל כדי להפסיק את הצער בישראל? קשה לשמוע ממשפחות שסובלות קשיים, מצבים וכל מיני בעיות. אפילו עם ההורים רבים ומתווכחים, ילדים הקטנים בבית את זה לא מבינים. אז כמה עוד אפשר למעוד, מאיפה שאתה נמצא להידרדר עד מאוד. כמה וכמה וכמה שאלות, למה ואיך זה יכול להיות? כל המצב שמדברים בחדשות, המקרים עם רציחות במשפחות, כבר בעיתונים כתובים פנות הכי קטנות מרוב שזה קורה הרבה. אז מה לעשות? איך מסדרים את העניינים במשפחות? איך גורמים לאנשים להשתנות? אז יותר ויותר צריך להתחבא, ומאלימות במשפחה חייבים להישמר. האלימות במשפחה צריכה להיפסק, חייבים להפסיק לפני שנתרסק. כמה פעמים צריכים להתפלל כדי להפסיק את הצער בישראל? האלימות במשפחה צריכה להיפסק, חייבים להפסיק לפני שנתרסק. כמה פעמים צריכים להתפלל כדי להפסיק את הצער בישראל? איי איי, עד מתי? עד מתי אנשים יבינו שהאלימות זה לא דרך להשתמש, וזה לא מוצא לדרך טובה, אלא רק להשתבש? אנשים, ההחלטה בידיים שלכם אם לפרק את המשפחה, פשוט ככה שזה יהיה הסוף ולא התחלה טובה. התחלה טובה, התחלה טובה, התחלה טובה.